באזור השפלה כרגע, מצלם סרטון על עץ האלון, ובאזור קייף, אחרי בת קייף, איפה שמצאו את השרידים של דוד המלך, של העיר שלו. ואני רוצה לדבר היום על הבלוט, על האלון ועל הפירות שלו, כן? עץ האלון אחד העצים הנפוצים בארץ ישראל ובכלל בכל האזור פה. העץ הזה יש לו המון שימושים, יש לו עצה מאוד קשה. רהיטים של עץ האלון זה רהיטים מובחרים, אבל לא על רהיטים אני מדבר היום, אלא על הפרי שלו. הפרי שלו מכיל הרבה חלבון, פרי ידוע ומפורסם מהסרט עידן הקרח עם הסנאי המטורף שהורס את כל העולם ואשתו רק בשביל החתיכת בלוט הזה. מה שאני רוצה היום להראות, יש הרבה באמת הרבה שימושים לפירות האלו, אבל אחד הקשיים עם הפרי הזה, הפרי הזה בעצם הוא מכיל הרבה חומר שנקרא תנינים. תנינים זה איזה רעל כזה, לא רעל באמת, אבל חומר שהוא לא מאפשר לאכילה רגילה של, של בן אדם שעכשיו לוקח את הפרי ורוצה לאכול אותו, אי אפשר, הוא מר מאוד. זה דרך אגב החומר שיש בחביות של עץ האלון שעושים יין, הוא שומר על היין. אבל כרגע כשאני רוצה לאכול את הפרי, הוא מכיל את החומר המריר הזה מאוד מאוד, הוא מפריע לי. אבל בשביל מה שאני רוצה היום ללמד, להכין קפה, קפה אלונים, או קפה בלוטים יותר נכון, אנחנו ניקח את הפירות האלו, נוציא אותם מהספלול שלהם. הספלול בעצם זה, זה הספל הזה שבתוכו נמצא כמו קסדה כזאת, כן? שבתוכה נמצא הבלוט עצמו, הפרי. ו... כן, אני מצלם את העץ, אם מישהו לא, יש לו ספק איך נראה העץ, אז ככה נראה העץ. אנחנו נאסוף, אני אוסף כרגע את הבלוטים האלו, את הפירות עצמם, לא את הספלולים. אפשר לקחת אותם בבית ולפרק אותם, אבל אפשר גם ביד לפרק את הפרי עצמו מהספלול. ואני אסוף הרבה כאלו, עדיף דקים. האלון המועדף זה אלון תבור, אבל אפשר גם מאלון מצוי, פשוט יש בו יותר מרירות וזה דורש יותר עבודה. אז זהו, כרגע אני אוסף את הפירות האלו ונמשיך אחר כך. אני כרגע מפצח את הבלוטים, השרתי אותם טיפה במים שיהיה קל לפצח אותם, אבל לא חובה, עם פטיש גומי או עם פיילה כזאת, עם סיר כזה, לא לשבור את הידית, כן? כן, אם יש לך אמא היא תתעצבן, אם יש לך אישה היא עוד יותר תתעצבן. עכשיו לבדוק טוב טוב את הבלוטים, למשל פה כן, אפשר לראות פה זחל די מזעזע, ורוד כזה, בתוך ה... בלוט, כן, יש בתוך הבלוטים זחלים לפעמים. להוציא את מתוך הבלוטים את זה בעצם, כן, את הפירות. הפירות יש קצת קיים יותר, יש לבנים, כן, כאלה שעוד לא התקשו. ומה שאני הולך לעשות עכשיו זה לקצוץ אותם ולשרות אותם במים. אני כבר חוזר. טוב, כמו שאפשר לראות, לא מסובך. קצצתי את הבלוטים ואני הולך לשרות אותם בתוך סיר עם מים שאפשר להרתיח, אפשר להשרות. להרתיח כמובן זה יותר מהיר, להשרות זה יותר ארוך, אבל עוד פעם זה מוציא את כל התנינים, החומר המר שיש בתוך הבלוטים. אז אני כרגע מפה לוקח את זה לתוך סיר של מים. טוב, זה אחרי השריה של ממלאים מים חדשים. אפשר לעשות ככה לפחות איזה 3-4 פעמים, ואפשר לטעום את הבלוטים, לראות הרמת מהרירות, ולפי זה להחליט אם לעשות עוד שטיפה וכו'. טוב, אחרי שסיימתי לשרות את זה במים, אני לוקח וקוצץ את כל הבלוטים, ושמתי על מחבת במטרה לקלוט אותם. טוב, את הבלוטים שקולים אותם צריך להיזהר שהם לא יישרפו, אז דואגים להזיז אותם כל הזמן וקיצור שלא יישרפו. טוב, מה שעשיתי, טחנתי פה את ה... את כל מה שקליתי, כן, את כל הבלוטים הכלואים במטחנה של תבלינים, וזהו, אפשר להשתמש בזה כמו קפה. אני רגע אריח את זה, כן, זה נראה לי, נראה איזה ריח יש לו. וואו, יש לו ריח חזק חזק של בלוטים ככה כלואים היטב היטב, ככה ריח טוב, את האמת.
ונכין כוס קפה ונבדוק את הארומה שלו. טוב, מזגתי מים חמים לתוך הכוס שלי שיש בה את האבקת בלוטים. יש לזה ארומה ממש ממש טובה, וטעמתי מזה שלוק, ובהחלט הטעם שלו הוא לא בדיוק קפה, אבל בהחלט טעם טעים ועדין ונעים, ויכול להיות בהחלט תחליף מצוין לקפה, בלי כל התופעות הלא נעימות של הקפה. אז לכו על זה ובהצלחה.